מה שאני רוצה לעשות היום, בדקה שנשארה לי לפני שהוא יתחיל רשמית, זה א' באמת לסגור את ההוכחה שעם שבור מערכת לינארית, שיש לנו מערכת כזו, אז תנאי הכרחי מספיק לכך שהנקודה 0 יציבה במובן ליאפונוב, שקיימת פונקציית ליאפונוב, ופונקציית ליאפונוב קיימת, לא רק שהיא קיימת, אלא שאפשר לכתוב אותה בצורת תבנית ריבועית. ראינו שזו פונקציית ליאפונוב, אם ורק אם אני יכול לפתור את המשוואה, כן, זאת פונקציית ליאפונוב סקלרית, שהיא תבנית ריבועית ש-P היא מטריצה סימטרית פוזיטיב דטנית. זה מתאר איזה מין סוג של פרבולואיד סביב 0. זאת פונקציית ליאפונוב, אם כמובן הנגזרת שלה היא נגטיב, היא לא עולה בשום מקום. ראינו שתנאי הכרחי ומספיק לכך זה שאני יכול לפתור את המשוואה הזאת A טרנספוז P פלוס P A שווה למינוס Q, שזה קרא למשוואת ליאפונוב אלגברי, כאשר Q היא מטריצה שהיא לא שלילית, או היא שלילית עצמה. ולראות שזה באמת תנאי הכרחי מספיק, בעצם בחלק הראשון, שאם קיימת פונקציית ליאפונוב, הנקודה 0 יציבה, כן, אם קיימת פונקציית ליאפונוב כזאת, אז הנקודה, כן, V של 0, במקרה הזה שווה ל-0, ואנחנו יודעים ש... אם P היא פוזיטיב דפנית, אז זה בדיוק אומר לנו שמתקיימים שני התנאים של ליאפונוב, ש-V של X גדול מ-0, ש-X שונה מ-0, ואם מתקיימת המשוואה השנייה הזאת, אז מתקיים גם התנאי השני, ש-V נקודה של X קטן או שווה ל-0 בתוך איזשהו כדור. סביבה פתוחה, כן, בכדור. זאת אומרת, קיים כדור שסביבה אומגה, נקרא לזה, סביבה פתוחה אומגה שלי, של X שווה ל-0. ואז אנחנו אומרים שהנקודה 0 היא יציבה באופן לוקלי, ואם הסביבה הזאת יכולה, אפשר למתוח אותה לכל המרחב, אז אנחנו אומרים שהנקודה 0 היא סביבה באופן גלובלי. עכשיו, מה שאני הראיתי, כיוון אחד הוא יחזית מאוד פשוט, כלומר, ראינו באופן כללי שאם קיימת פונקציית ליאפונוב, אז הנקודה היא יציבה לוקלית. אז אתם יכולים איך עשינו את זה, זה היה לפני שבועיים אמנם, אבל הראינו, השתמשנו בעובדה שפונקציה V היא רציפה, ואם היא 0 ב-0, אז קיים כדור, אם היא רציפה ב-0, זה אומר שליד 0 היא לא נורא שונה מ-0, כלומר קיים כדור בגודל סופי דלטה נגיד, שסביבו הפונקציה לא שונה, לא גדולה מ-אפסילון, וזה הספיק לנו בשביל לוחות המשפט של ליאפונוב. אם זאת פונקציית ליאפונוב, הנקודה אחרי נציבה. מה שאני רוצה עכשיו להראות, וזה לא הספקתי פעם הקודמת, אני לא חושב ש... סטאס הראה את זה, וההפך, שאם A, אם הנקודה יציבה, כלומר A, אם יש רק קוראים הורוביץ, או כל הערכים העצמאים שלה, עם ערך ממשי שלילי, אז אם A יציבה, שזה אומר, כן, למדה של A, ריל למדה של A, ממש קטן מ-0 לכל הערכים העצמאים.
כן, זה מה שקראנו אי יציבה, או אי, מה זה נקרא, הורוויץ, או כל מיני שמות אחרים שיש לזה. אלא, אז אנחנו אכן יכולים למצוא פתרון למשוואת ליאפנוב לכל Q, זה מה שיפה לזה, לכל Q. אז קיים, אם אי יציבה, אז קיים פתרון שהוא יחיד למשוואת ליאפנוב, משוואת ליאפנוב האלגברית הזאת, אנחנו בשלב מסוים נהפוך אותה גם למשוואה דיפרנציאלית, אבל לא עכשיו, משוואת ליאפנוב האלגברית, לכל מטריצה Q שהיא סימטרית, זה שווה ל-Q טרנספוז, זה אומר שהיא סימטרית, והיא מה שאנחנו קוראים non-negative, semi definite. ולא רק זה, אלא שאני אפילו כתבתי את הפתרון הזה מפורש. אמרנו שאין הפתרון ניתן על ידי האינטגרל המפחיד הזה, האינטגרל מ-0 עד הסוף של E בחזקת A טרנספוז T Q, E בחזקת A T DT. זוכרים את זה? בערך. אני רק רוצה להעיר, כן, כשאולם כבר התכנסו פה, א', סטאס הכין תרגיל. מה עוד היה תרגיל ואיזה חומר רקע שנמצא כרגע באתר, ואני מאוד מאוד מבקש שתסתכלו עליו ותנסו לפתור אותו. זה מאוד מומלץ להסתכל על זה, כי הדברים האלה, הפורמליזם הזה נעשה יותר ויותר אבסטרקטי, ואם לא, תרגילים, זה ממש בלתי אפשרי להבין מה קורה פה. הדבר השני, שאני רציתי להעיר משהו. היא פה, לא נורא. כן. לא, לא, אני יכול אחר כך להכליל את זה, אנחנו גם נכליל את זה. נכון, נגיע לזה היום. לא, אני יכול להגדיר את האינטגרל הזה ל-T סופי. אז אתה יודע, תחכה מהשאלה הזאת. כשאני אדבר על קונטרולביליות תכף, אז נראה בדיוק באיזה מובן דברים האלה. האינטגרל הזה מתכנס, קודם כל, כשהוא התכנס, מכיוון שהמטריצות האלה הרי דוחות אקספוננציאלית לאפס. נקרא זה מתכנס די מהר, כלומר, בסך הכל הוא כולו נשלט על ידי תחום די סופי, זנב אני תמיד יכול להזניח, זאת אומרת, ברגע שאתה, אם אתה לא הולך פה עד אין סוף, אלא עד איזשהו T סופי, הזנב שואף אקספוננציאלית לאפס, הוא אינטגרל של אקספוננט. אז אנחנו נראה ש-strictly speaking, בהקשרים מסוימים, אנחנו דווקא נתראה את האינטגרל הסופי, אבל האינטגרל האין סופי יעזור לנו, של להגיד משהו שהוא לא תלוי בזמן מפורש. תכף נראה באיזה מובן הוא קיים. הוא לא מקיים משוואת ליאפנוב, במובן הרגיל, צריך לעשות לו איזשהו תיקון קטן, אבל זה לא משנה כרגע. תכף נראה את זה תוך כדי הגזירה. אני רק רוצה להזכיר משהו שמיכל בעצם עושה בעצם עצמנו פעם קודם קצת בלבל אותי. יש בעצם שתי משוואות ליאפנוב, שאפשר לקרוא להן משוואה פניאפנוב ימנית ושמאלית. זאת אומרת, אתם תראו בהקשרים אחרים את המשוואה השנייה, שאני יכול לקרוא, שהיא תהיה AP פלוס PA טרנספוז שווה למינוס Q, זאת לא אותה משוואה. זאת אומרת, אני התבלבלתי פעם קודם לזאת, קצרתי את זאת מקום לזאת, אבל זו משוואה מאוד מאוד דומה, כן. באיזשהו מובן, אם A סימטרית, כמובן, זו אותה משוואה בדיוק. אם A לא סימטרית, אז זו משוואה קצת אחרת, שהיחס בינה ובין השוואה המקורית עובר כמו היחס בין הוקטורים הימניים והוקטורים השמאליים, הוקטורים העצמיים הימניים והשמאליים של מטריצה. ואנחנו נראה שבהקשרים קצת אחרים, דווקא מופיעה המשוואה הזאת, לא לבעל מזה. כל ההבדל בין הפתרון הזה, הפתרון של זה, הפתרון של זה, הוא שאני מחליף פה, אז יהיה פה A ופה A טון. וחוץ מזה הכל נשאר נכון. לפעמים, בהקשרים מסוימים, בספרים מסוימים, תראו שלזה קוראים משוואת ליאפנוב, בהקשרים קצת אחרים תראו שלזה קוראים משוואת ליאפנוב, לא להתבלבל. זה לא אותה משוואה, אבל הם ב-
בני דוד קרובות אחת לשנייה עד כדי איזשהו טרנספוז של וקטורים, מה שזה אומר שאני עובר גם שהמטריצה היא ריבועית, דרך אגב, זה אותו ממד, אבל הפתרונות הן עד כדי באיזה סדר. הם ברור שכאן אני משתמש בעובדה שהמערכת הדינמיקה היא זאת, שזה אומר שהטרנספוז זה וקטור המודע, זאת מטריצה ריבועית, זה שהוא וקטור המודע. אם אני עושה לזה טרנספוז, אני מקווה ש-X טרנספוז נקודה, שזה שורה כבר, שווה מה ל-X טרנספוז A טרנספוז, נכון? זה, השתמשתי בעובדה הזאת בשביל להוכיח את המשוואת ליאפונוב, ואני השתמשתי בזה תכף, כן, אם זה נכון, אז אכן זאת פונקציית ליאפונוב, אבל אני אחזור על ההוכחה הזאת. כמובן ש... המשוואה הזאת הולכת עם מצב שבו A טרנספוז פועלת דווקא ימינה על הוקטור של המצב. זה כאילו דינמיקה אחרת. אבל שתי המשוואות האלה, יש ביניהם איזשהו קשר, ואנחנו נראה את זה קצת יותר בהמשך הדרך. היום. מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה א', לגמור את ההוכחה הזאת, אחרי שכולם פה הגיעו פחות או יותר, וב', לדבר על מושג מאוד מאוד חשוב, שנקרא קונטרולביליות, במערכות לינאריות, אחר כך אנחנו נכליל אותו גם למערכות לא לינאריות, שאומר באיזה תנאים אני יכול בכלל להעביר, לשנות את המצב של המערכת לאן שאני, ממצב כלשהו למצב כלשהו אחר. זה תנאי הכרחי כאילו ליכולת שלי לבקר מערכת, זה שאני יכול להעביר אותה מאיזשהו מצב התחלתי לאיזשהו מצב סופי. אנחנו נראה שיש קשר מעניין בין התנאי הזה ובין התנאים האלה של ליאפונוב. בעצם אנחנו נראה שכדי לעשות את זה, אנחנו נבנה איזושהי פונקציית ליאפונוב עבור נקודה סופית. שהולכת להיות בסוף השיעור האנרגיה המינימלית שאני צריך בשביל להעביר אותה. ודבר הזה ישמש לנו בסיס מאוד טוב, רק נרחיב אותו כאן, המושג המשלים שלו שנקרא Observability, שכרגע אני עוד לא מזכיר אותו בכלל, כי אין לי שום בעיה עם התצפיות כרגע, אני מדבר על המצב עצמו, וזה יפתח לנו את הדרך למה שנקרא Optimal Control, שהייתי רוצה כבר להגיע לשם, וזה יקרה כבר עוד שבועיים היום. אז לשם אנחנו הולכים, כן. ומי שקצת יודע, למד את הדברים האלה שמקום אחר, אני עושה פה איזה מין גשר כזה מהתורה האלגברית הזאת של יציבות ליאפונוב. כרגע אני חוזר כאילו למושגים היותר יסודיים של תורת הבקרה הלינארית, והמושג הראשון שאנחנו נטפל בו מיד אחרי שאני אוכיח את המשפט הזה, זה המושג הזה של קונטרולביליות. כמה מכם שמעו עליו אי פעם? חוץ מאמי וסטאס, עוד כמה שאני יודע שמעו. טוב, אף אחד לא רוצה להגיד, בסדר. אז... אני מניח שלא שמעתי. אז כמו שאמרנו, זה הראיתי כבר פעם הקודמת, המשוואה הזאת נובעת פשוט מהעובדה שאני גוזר את V. אני גוזר אותו לפי הזמן. כן, אני אומר קודם כל שאם V נקודה, אם משקיימת המשוואה הזאת, אז אכן V פונקציית ליאפונוב. אז זה כמעט טריוויאלי. אז מה זה V נקודה? כן, החיוביות של V נובעת ישירות מהעובדה ש-P היא פוזיטיב דפינית. זאת אומרת שלכל x פרט ל-0 זה יהיה חיובי, נכון? זאת פרבולה בסך הכל, פרבולית. זה מה שזה אומר, המטריצה הזאת הסימטרית. V נקודה, מה אמרנו שזה V נקודה? כן, באופן כללי זה D, באופן כללי זה DV ל-DX כפול X נקודה, נכון? שזה כמו שאמרנו במקרה הלא לינארי, אני חושב על זה כגרדיאנט, שזה איזושהי פונקציה שדה שמוגדר על ידי גרדיאנט, כן, זה וקטור, זה גרדיאנט, זה מגדיר שדה וקטורי. שהוא נגזר מפוטנציאל. בעצם כל הרעיון של הפונקציית ליאפונוב זה לבנות מין פוטנציאל כזה, שאני יבטיח לי שהגרדיאנט שלו מושך אותי לנקודת היציבות שלי, נקודת אותה אני רוצה לייצר, וזה מוגדר על ידי משוואת התנועה, כמו אופן כללי. אז זה אומר שאנחנו רוצים שהדבר הזה יהיה חיובי, אז זה בעצם אומר שהכיוון של הגרדיאנט והכיוון של השדה הווקטורי שמוגדרים על ידי המשוואת התנועה, אף פעם לא פוחים. כלומר, שמכפלה הסקלרית היא אף פעם לא שלילית, שזה אומר שאני רוצה למצוא פונקציה שהיא נמצאת כאילו בחצי המישור החיובי של השדה של הדינמיקה בכל נקודה. אבל זה תנאי מאוד מאוד רך. אני המון פונקציות לעשות את זה כמובן. אם אני יכול למצוא אחת כזאת, אני יכול למצוא המון, ואני לא יכול למצוא אף אחת, אז זה משהו לא בסדר עם זה. כמובן שאין לי פונקציה לאף אחת. אבל במקרה שלנו אני פשוט גוזר את התבנית הריבועית הזאת. כן, אז זה יהיה במקרה הריבועי שלנו, זה יהיה x נקודה t p x ועוד x p x נקודה, כמו שגוזרים ריבוע, יש איזה וקטורים, שנה וזמן כמו שכבר לא מפריע לכם,
אנחנו פשוט גוזרים את זה כמו כאילו שזה סקלרי, ופה אני פשוט נוציא את המשוואה הראשונה שאמרת שזה x טרנספוז a טרנספוז x, ופה אני כותב את המשוואה השנייה ax, נכון? ועכשיו אני הופך, מוציא החוצה את, כאן זה x טרנספוז, מוציא החוצה את x טרנספוז ואת x, x טרנספוז p, כאן חסר p. אז אני מציא x טרנספוז, כאן כתוב a טרנספוז p פלוס p a x. עכשיו זאת תבנית ריבועית בעצמה, ואם אני יודע שהדבר הזה שווה למינוס מטריצה סימטרית חיובי, אז לכן מתקיים התנאי שאני רוצה. זה שווה ל-x טרנספוז מינוס x טרנספוז q x, שזה קטן שווה ל-x. אז אם מתקיימת משוואת ליאפונוב, יש לי, אם מתקיימת המשוואה ליאפונוב, יש לי פונקציה ציית. פה x טרנספוז, פה x טרנספוז ופה x טרנספוז. כמו שאתם יודעים במטלאב, זה גרש. ספר טרנספוז זה יותר קצר, יותר קל ויותר קל לשכוח את זה. אז זה בסדר. קיצור, תבניות ריבועיות. אז האלגברה הזאת אנחנו נעשה אותה עוד הרבה. תכף אני אדבר גם על בעיה שאני מקווה שאתם מכירים של פסודו אינברס. מזהירים תבניות ריבועיות באופן כללי. שהכתיב הוקטוריה זה נוח, אבל קל גם להתבלבל איתו. אוקיי, אז עכשיו בואו נראה את ההסך. אז אמרנו, מה שבעצם ראיתי, שאם מתקיים את המשוואה הזו, יש לי פונקציות ליאפונוב, אם יש לי פונקציות ליאפונוב, הנקודה היא יציבה. עכשיו אני רוצה להראות את הכיוון ההפוך. אם A יציבה, זה נשמע דרך אגב קצת אוברקיל, תבדוק את הערכים העצמיים של A וזהו, נכון? אבל אני רוצה בכל זאת לעבור דרך המשינרי המטורף הזה. כלומר, אם A יציבה, אז הדבר הזה, האינטגרל הזה מתכנס. האינטגרל הזה מתכנס כי אני יכול לחסום את הערך המוחלט, כן. הערך המוחלט, הנורמה של P היא הנורמה שהיא קטנה או שווה מהנורמה של האינטגרל, שווה לנורמה של האינטגרל, שקטנה או שווה מהאינטגרל של הנורמה, שקטנה או שווה, ששווה למכפלה של שלושת הנורמות האלה. עכשיו, כיוון שצ'טי הולך לאינסוף, כל אחד מהאקספוננטים האלה שואף לאפס, אם היא יציבה, אז האינטגרל באמת קיים. בעצם האינטגרל הזה דורך אקספוננציאלי, כמו שכבר אמרתי קודם. תנאי שזה יקרה זה שכל הערכים העצמיים של A אכן דוחים לאפס. בחלק, בנורמה שלי, בערך המשי שלי. אז קודם כל, אני אכתוב את זה כאן, A יציבה גורר שהאינטגרל של P קיימת. וקיימת. אינטגרל מתכנס ו-P אכן אינטגרל חיובי. הדבר השני שאני רוצה להראות זה ש-P אכן מקיימת משוואת ליאפונוב. שזה באמת פתרון. לכל Q שאני נותן, P יהיה פתרון. אז איך רואים את זה? אז קודם כל, אני אסתכל רגע על ה... אז קודם כל, נשים לב, אני מוכרח את זה. אני מוכרח שהדבר הזה הוא פתרון של משוואת ליאפונוב. בסדר? אני מצטער שאני לא תמיד כותב בדיוק מה אני מוכיח, כדאי להגיד את זה. אז עכשיו אני לוקח ואומר, נראה שה-P הזה מוכיח שהאינטגרל, ש-P שמוגדר על ידי האינטגרל, פותר את משוואת ליאפונוב. עם Q, עם ה-Q המסוים הזה. זה בעצם הפתרון היחיד של משוואה. אז איך נראה את זה? קודם כל נשים לב, אז אחד, לעובדה הראשונה, נשים לב ש-Q, נראה זה Q, מינוס Q, מינוס Q, שווה האינטגרל מ-F עד הסוף של D ל-DT, של מה שכתוב שם. E בחזקת A טרנספוז T, Q, E בחזקת AT, DT. למה? אז האינטגרל של נגזרת שלמה, מה זה אינטגרל של נגזרת שלמה?
זה המשתנה עצמו בין הגבולות, נכון? אז נשים לב שזה מתקיים, זה פשוט טריוויאלי, כן? זה ה-E בחזקת A טרנספוז T Q, E בחזקת A T, בין הגבולות 0 אין סוף, נכון? לא, שימי לב שאני גזרתי, זה לא אותו דבר. P שווה לאינטגרל, עכשיו אני מסתכל על האינטגרל שאני אגזר את זה. קודם כל אני רק אומר לך, שימי לב לעובדה הפשוטה הבאה, שמינוס Q שווה לזה. זה כרגע איזה מין למה. הנה, אז אני אומר לך. נשים לב לזה, זה סתם איזה מין למת עזר כזה. מינוס Q שווה לזה. זה דרך מסובכת לכתוב את מינוס Q. למה? כי זה האינטגרל של דיפרנציאל שלם. אינטגרל של דיפרנציאל שלם זה פשוט הערך שלו בין הגבולות. אבל בגבול העליון זה 0, לפי ההנחה שלי שאם A יציבה. ובגבול התחתון מה זה? בדיוק Q, נכון? כשאני מצב פה 0 ו-0, שני האינטגרלים, שני האקספוננטים האלה הם מטריצת יחידה, נכון? כן, זה הגבול העליון, שזה 0, לכן זה 0 מינוס Q. בסדר? או מינוס Q. בסדר? טריוויאל. מה? מתחכם? אני לא יודע, זה עולה לוכחות כאלה, נו, אני יכולתי להגיד למה, בסדר? אוקיי. שימו לב שזה נכון. בסדר? אין כאן כלום. עכשיו מה אני רוצה להראות? אני רוצה להראות ש... אם זה נכון, אז מצד שני, כן. מצד שני, אני יכול עכשיו לגזור את זה. נכון? זה שווה, אז מינוס Q יהיה שווה, כמו שאמרתי, לאינטגרל מ-0 עד סוף של d ל-dt של המכפלה הזאת. אבל את זה אני יודע לגזור, כן. איך גוזרים מכפלה? אני גוזר את זה, הנגזרת של זה כפול זה, ועוד זה כפול הנגזרת של זה. כשאני גוזר את האקספוננט הראשון, מה יוצא לי? כן, אז אני מקבל שזה, כן, שזה לאט, האינטגרל מ-0 עד סוף, עכשיו פשוט גוזר מכפלה. זאת פונקציה קבועה, מטריצה קבועה, זאת מטריצה קבועה וזאת מטריצה קבועה. אז כשגוזרים אקספוננט, יורד לי המקדם. שימו לב שאני משתמש פה בעובדה שאקספוננט של מטריצה חילופי עם המטריצה. אז אני יכול להוציא אותו החוצה. אז זה יהיה ככה, זה יהיה A טרנספוז, E בחזקת A, T, T, Q, E בחזקת A, T. ועוד מה? ועוד זה כפול הנגזרת של זה, נכון? אז כאן אני מעביר את ה-A לצד הזה. אז יהיה E בחזקת A טרנספוז T Q E בחזקת A T, ולפעם אני כותב את זה ככה, הכל DT, נכון? מה עשיתי? גזרתי, נכון? אבל עכשיו אני מסתכל לשני האינטגרלים על כל אחד בנפרד, מוציא את זה החוצה, כן? זה שווה ל-A T, A טרנספוז כפול האינטגרל, ועוד האינטגרל כפול A. זה הרבה יותר קל ממה שזה נראה, זה בסדר. כל האינטגרל כפול A, נכון? אני יכול להוציא קבועים מחוץ לאינטגרל, נכון? אבל מה כתוב פה? כתוב פה לפי ההגדרה שלי AP, A טרנספוז P ועוד P, A. לפי הגדרת P. אז קיבלתי שהאינטגרל הזה אכן מקיים את השעת יד. בסדר? זה נשמע קצת כמו פוקוס פוקוס, לא עשיתי פה כלום. אמרתי שכתבתי את האינטגרל הזה בשתי צורות. כן, פעם אחת כ-Q, פעם שנייה גזרתי, קיבלתי את A טרנספוז P.
בסדר? אז אכן האינטגרל הוא פתרון של משוואת ליאפנו, והוא גם פתרון היחיד של משוואת ליאפנו, וזה יחידות פה, צריך קצת לדבר עליה, אבל אין פתרון אחר. לכל Q שתתנו לי, זה הפתרון. שימו לב שזה לכל Q, אנחנו מיד נשתמש בזה ב-Q מאוד מיוחדת, שנרצה לדבר על קונטרולביליה. בסדר? אז בזה בעצם הראינו שהתנאי הזה שקיים פתרון למשוואת ליאפנו מהצורה הזו, הוא תנאי הכרחי ומספיק לכך שהנקודה A תהיה יציבה. שהנקודה A תהיה יציבה. הערה, שאלה. כן. אני צריך להיזהר עם ההתחלפויות. אני גזרתי את האקספוננט הראשון והעברתי את ה-A טרנספוז לצד שמאל פה. זה בסדר, כי A טרנספוז חילופי עם האקספוננט שלו עצמו. הוא לא חילופי מצד השני. ופה גזרתי את האקספוננט השני והעברתי את זה ימינה. לא העברתי את זה דרך האקספוננט השני. אז אחד הוצאתי שמאלה ואחד הוצאתי ימינה. עכשיו פשוט פתחתי את שני האינטגרלים, את זה השארתי בצד שמאל ואת זה השארתי בצד ימין. בסדר? לא עשיתי פה שום החלפות לא נכונות. פרט לזה שצריך לזכור, כן? ש-A חילופית עם האקספוננט של A. לא חושב אם אני שם פה T. בכל A. כי חילופית עם כל החזקות שלו. בסדר? אז תמיד אני יכול להעביר אותו דרך האקספוננט מימין או השמאל. אם לא הסברתי סימון הזה? אם לא הסברתי סימון הזה, אז זה המון. באופן כללי, הדבר הזה נקרא יחס החילוף. AB מינוס B. בסדר? הגדרה. יחס החילוף של שתי מטריצות. בסדר? יש מישהו שלא ידע את זה? אוקיי, אז ככה זה נקרא. יחס החילוף. או הקומוטטור, כמו שזה נקרא באנגלית, הרבה יותר שני. יחס חילוף של מטריצות. כמובן שאם המטריצות הן חילופיות, אז AB שווה ל-BA וזה אפס. אנחנו נראה שהקומוטטורים האלה יתחילו לשחק לנו תפקיד יותר ויותר מעניין, וכמו שכבר רמזתי, אנחנו הולכים להתעסק במבנים יותר מעניינים שיש להם יחסי חילוף שהם לאו דווקא אפס, אבל הם סגורים באש, כמובן אלגברי. ולזה עוד נגיע. אוקיי, אז ברור העניין הזה, אז בעצם הוכחנו את מה שרצינו, למרות שעשיתי את זה ככה קצת עקום. הוכחה פה, אבל... אז עכשיו, כן, אז מה שביקשתי מסטס לעשות בו, עשה בשיעור של עבר, אני מבין, זה אראה לכם את הדוגמאות של מעגלים, מערכות לינאריות, למשל המעגל LRC לא לינארי, שהנגד הוא לא לינארי והקבל הוא לא לינארי, עדיין אפשר למצוא לפונקציות ליאפנוב. אם אתם זוכרים את המטוטלת, כן, אז אנחנו זוכרים את דוגמת המטוטלת שמלווה אותנו כל הזמן. כן, במטוטלת, אז היה לנו, אתם זוכרים את משוואת התנועה, כן, תטא נקודתיים ועוד איזה מיו תטא נקודה ועוד סינוס תטא שווה לאפס. בעצם אחרי שעשינו את כל המעבר לפייספייס למצבים, תטא ותטא נקודה בתור משתנה המצב, אז הגדרנו את x1, x2 להיות תטא ותטא נקודה, זה נקרא מרחב הפאזה של המטוטלת, ואז הפכנו את זה למשוואה מסדר ראשון, ובין היתר הטענה שלי, כן, פונקציית ליאפנוב, היא מה? אז במקרה הזה ביקשתי מכם להראות כתרגיל, ואם לא, אז אני מבקש עכשיו, אני חושב שיש לזה זמן, שהאנרגיה, מה זה האנרגיה הקינטית של המטוטלת? האנרגיה הקינטית פלוס הפוטנציאל, סליחה, האנרגיה הכוללת של המטוטלת, מה היא? אז פונקציית ליאפנוב של X, אני חושב שזה מה שקוראים X, פונקציית ליאפנוב היא פשוט חצי M שהוא תטא נקודה בריבוע, ועוד MGL, שאני כרגע אתעלם ממנו, 1 מינוס קוסינוס. חניקה. הגרז'יאל, נכון. זה לא בקרה מזכיר לך, אני מדבר על אותם דברים. זאת המכניקה האנליטית בתחפושת. המכניקה האנליטית נכנסת לנו כאן מהצד, אבל מכיוון שלא כולם פה, לצערי, למדו מכניקה אנליטית, אני לא יכול לבנות על הידע הזה, אבל אנחנו בעצם הולכים לפתח פורמליזם מאוד מאוד דומה לפורמליזם של מכניקה אנליטית.
ואנחנו אחר כך נעשה גם פורמליזם המילטוניאני, לא רק לגרנג'יאני, שהוא בעצם הכללה של מה שקורה במכניקה אנליטית, שנדבר על... אז כל הדברים האלה, מי שלמד במכניקה אנליטית, זה טוב שזה מזכיר. בעצם אנחנו בונים פה איזה סוג של לגרנג'יאן, וזאת פונקציית אנרגיה, זה האנרגיה הכוללת. כן, זה מכיל שני דברים, אני מכיר את זה כפונקציית שלי, זה חצי x2 בריבוע, ועוד 1 מינוס קוסינוס של x1. זאת פונקציית ליאפונוב. איך רואים את זה? לכל ערך מיו חיובי, כלומר, זה פונקציית ליאפונוב חזקה, ואם מיו שווה ל-0, אם אין חיכוך, אז זה פונקציית ליאפונוב חלשה. כמובן שהנגזרת היא רק גדולה או שווה ל-0, אבל לא משהו. אז לא מובטח לי שזה באמת יורד ל-0, לא מובטח לי שזה מתכנס, במקרה הזה לימד סייקל שיכול להיות בכל מקום. אז זה אני רוצה, תראו כתרגיל, בסדר? אין לי כרגע רצון בזמן להראות את זה פה, זה לא קשה. פשוט תראו שזה מקיים את התנאים של פונקציית ליאפונוב תחת המשוואה הדיפרנציאלית. מה שאנחנו רוצים לעשות עכשיו, זה באיזשהו מה להכליל את זה, ולראות שמשהו דומה מאוד לאנרגיה במערכות ליניאריות כלליות, יהיה לנו פונקציית ליאפונוב הרבה יותר כללית, אבל לבעיה הרבה יותר מעניינת, לא לבעיה של מערכת סטטית, לבעיה של מערכת עם אינפוט. אז הדבר הראשון שאני רוצה לעשות, זה לקפל את כל הלוח, ונתחיל לדבר על בעיה חדשה, לכאורה חדשה, נקראת קונטרולביליות. ואתם תראו, מי שיצליח להחזיק מעמד איתי לאורך הקורס הזה, גם בקורס הבא, אז תראו איך שהמושגים האלה מתחברים מאוד יפה לכל מיני דברים שונים לגמרי, שמאוד מפתיע שזה מתחבר אליהם. בעיקר שאנחנו נתחיל להכניס למדדים של אינפורמציה, אז זה יתחיל להיות נחמד. אז מה שנקרא קונטרולביליות, אני אף פעם לא בטוח איך תרגם את זה לעברית. אתה יודע? איך אתה קוראים לזה בהנדסה, כי אנשים רציניים, אני... ניתן לשליטה. ניתנות לשליטה. נשלטות, אני לא יודע איך לקרוא לזה. אנחנו נגיד שהמערכת לינארית בשלב הראשון, x נקודה שווה ל-a, לא, לא עושה את זה באותה שפה, זה לא יפה. אז נקרא לזה ניתנות לשליטה או נשלטות, או אני לא יודע מה. או לבקרה. אז זה בעצם מושג מאוד מאוד פשוט ומאוד מאוד חשוב. אז בשלב ראשון אני הולך לדבר על מערכות לינאריות בלי output, כלומר, בשלב ראשון אנחנו נדבר על מערכות LTI, ללא output, כלומר x נקודה שווה ל-ax פלוס bu. שימו לב, אני מרחיב את המערכות האוטונומיות שלנו קודם, של x נקודה שווה ל-ax, ואני מוסיף עכשיו input. שימו לב, יש הבדל יסודי, כן? שאמרנו x הוא המצב, באיזשהו rn בכל t, זה משתנה המצב, ו-u הוא משתנה בקרה או משתנה האינפוט של המערכת, והוא יכול לחיות במרחב ממד אחר. בסדר? יכול להיות, זאת אומרת, זה וקטור וזה וקטור וזה וקטור, הם לא בהכרח באותו ממד. אם הממד של האינפוט הוא יחיד, אז אנחנו נדבר על סינגל אינפוט, אחר כך יהיה גם סינגל אאוטפוט, אז זה הולך להיות סיסו או משהו כזה, אבל זה לא חייב להיות יחיד. צריך לכל מיני דברים, למשל אני יודע במטוטלת, בקרה יכולה להיות עניין המומנט שאני מפעיל על הציר, או כוח שאני מפעיל על המסה. בבעיה של הרכב, יש לי המון ניויים, כן? נניח הזווית של ההגה, והגז והברקס. אלה שלושת המשתנים המינימליים לשליטה במכונית. מה? זה ה-U. לא, זה ה-U. כלומר, הנהג יכול לשלוט על שלושה משתנים. זווית ההגה, זה אינפוט למערכת. והמצב הפנימי, המצב של המכונית, יכול כל מיני דברים, כן? המיקום והמהירות של כל גלגל, לא יודע מה. וכל מיני דברים כאלה. זה תלוי כבר באיזה, איך אנחנו מתקדמים את זה. איך אתה מדמיין את המערכת של בן אדם? כן. המערכת, כן, יש לנו המון דרגות חופש. לא. לא. זה בין האינפוט לאאוטפוט. לא, אני מדמיין את המערכת של בן אדם. כן. אז באמת, מה האינפוט, מה המערכת ומה
למה לקרוא כניסה ולמה לקרוא מוצא, זה תלוי באמת מנקודת ההסתכלות אותן, אבל המצב זה משהו אחר, כן, נשים לב שיש הבדל יסודי שאנחנו עושים להם משוואות כאלה, כמו שכבר עשינו הרבה פעמים, יש הבדל יסודי בין X ל-U, X זה הדבר שעליו יש לי את הנגזרות, כלומר עליו יש לי את חוק הדינמיקה, זאת אומרת לי איך זה מתפתח, ו-U לצורך העניין הוא איזשהו קלט, בקרה, לא יודע איך לקרוא לזה, input, כל הדברים האלה זה הכל טוב. אלה הדברים שעליהם אני משפיע שאותם אני אכניס למערכת, וזה הולך להיות פונקציה של הזמן. אז בעיקרון שאני אומר שאני נוהג מערכת, אני משנה את המערכת, אני מפעיל משהו שהולך להשפיע על הדינמיקה, להשפיע על המצב של המערכת, ומשפיע על הדינמיקה דרך זה שהוא מצטרף לבקטור של הנגזרת. בסדר? זה... לא אמרתי את זה כאן צורה הכי מפורשת, אבל זו הצורה הלינארית הכללית ביותר שאני יכול לכתוב. באופן יותר כללי, וכמובן אמרנו שאנחנו נדבר על מערכות מהצורה הזאת, שזה איזושהי פונקציה של X ושל U, ואולי גם של T. אז אנחנו רואים, זאת מערכת לאו דווקא לינארית, אלה בעצם אין משוואות, כל אחת מהן פונקציה כמו כש... ויכול להיות שהאינפוט הזה תלוי מפורשו בזמן, המערכת עצמת לה מפורשו בזמן, יכול להיות שעשות בזמן היא רק דרך המשתנים, ואז אין לתלות מפורשת בזמן. בסדר? זה אני לא צריך להגיד, זה כמו במכניקה או כמו בכל מקום אחר. אז כרגע אני רוצה לדבר על בעיית הקונטרולביליטי, בעיית הנשלטות של מערכת לינארית LTI, ואני הולך לתת את ההגדרה הבאה. כן, אז המערכת כזאת אנחנו מסמנים אותה גם בקיצור כ-AB. כלומר, היא מופיינת על ידי שתי מטריצות קבועות. ה-LTI פה אומר linear time invariant, זה אומר ש-A ו-B לא תלויות בפרשות מטריצות קבועות. A היא מטריצה ריבועית, N על N, לאו דווקא סימטרית, ו-B היא מטריצה N על M. כך שאם אני כופל אותה בוקטור M-ממדי, אני אקבל וקטור N-ממדי. בסדר? במקרה האחד של אינפוט יחיד, B זה בסך הכל מה? עמודה. נכון? עמודה אחת. אוקיי. אז ההגדרה שלנו, אנחנו נאמר ש-AB היא controllable, או ניתנת לבקרה, ניתנת לשליטה, או קונטרולבל, מה שכתוב כאן למעלה. זה הכתב הנורא שלי. אם, אני אתן כרגע הגדרה אחת, ואחר כך אני אוכיח משפט שירחיב אותה לכל מיני תנאים שקולים. עכשיו שימו לב, יש כאן בספרות, יש המון תת-הגדרות של העניין הזה, שעבור המערכות הלינאריות הן לגמרי לגמרי שקולות. אני כרגע אתן הגדרה קצת מרחיבה, אם לכל נקודת התחלה, x של t0, x0 שווה ל-x של t0, ונקודת סיום, x1, זה נקרא xi, זה נקרא xf, או xdes, כל מיני שמות מסוימים תראו, אני אקרא לזה x1, שזה x של t1, בזמנים T1 גדול מ-T0, אני לוקח איזשהו נקודת התחלה בזמן T0 ונקודת סיום בזמן T1, קיים עוד כניסה, או קיימת כניסה U של T, כן, ש-T בין T0 ל-T1, המביא את המערכת, את המצב, את מצב המערכת. כן, זה נקרא גם, באמת באנגלית, זה נקרא כאן state transfer. כן, אני מעביר את מצב המערכת מ-x0 ל-x1. מתחייב על הזמנים. מ-x0 ב-t0 ל-x1 ב-t1. אני מתכוון, כשאני כותב את זה, אני מתכוון לשני הדברים האלה, כן. x0 ב-t0 ל-x1 ב-t1. זה קצת כתיב משונה. בצורת המשונה, מ-x0 בזמן t0 ל-x1 בזמן t1. זו הגדרה מסובכת לדבר מאוד פשוט. זאת ההגדרה, בסדר? כלומר, מה? זה אומר ככה, אם אני אתאר את באופן סכמטי, אם זה זמן, וזה וקטור המצב, שאני כרגע מתאר אותו כבר חד-ממדי כי אין לי ברירה, אבל בעצם הוא N-ממדי, אז זה אומר שאם בזמן t0 כלשהו,
מצב המערכת היה x0, הייתי פה, וזמן t1 גדול ממנו. מצב המערכת יהיה פה, זה x0 ו-x1, אז זה אומר שקיים u שיעביר את המערכת ככה. יש u של t שיקח אותי דרך המסילה הזאת. מה? יש הרבה מסילות כאלה באופן כללי. לא, בעלי שלא כל מסילה תעשה את זה. קיימת מסילה. מה זה כזה? קיים עוד כניסה, או קיימת מסילה. לכל נקודת התחלה בזמן T0, ולכל נקודת סיום בזמן T1, קיים יו שיעשה. אני בוחר אותם. מניח, את רוצה לחנות את המכונית שלך ברוורס בין שני המכונית למכונית. נקודת התחלה זה איפה שאת עומדת עכשיו. נקודת סיום, את רוצה תוך יום להגיע לצד השני. אז יש לך הגבלה על הזמן, ואת רוצה למצוא מסילה, כלומר אינפוט של המערכת, שיעביר אותך מנקודת ההתחלה הזאת בזמן הזה, מנקודת סיום ההיא בזמן ההוא. מנקודת סיום ההיא שם חונית חונה במקום. בלי לתפוך בדרך אף אחד. אוקיי. כן, אז זה באמת הגדרה מאוד חזקה. לכן אמרתי שלקחתי כאן הגדרה מרחיבה. קודם כל, יכול להיות שיש הרבה מסילות. יש המון מסילות. אם יש לי מסילה אחת, אני אומר שהמערכת... אם לכל שתי נקודות בשני זמנים קיימת, קיים עוד כניסה, כרגע לא אמרתי לה שום דבר, שום הגבלה, שמעביר אותי מכאן לכאן, אני אומר שהמערכת ניתנת לבקר. זו הגדרה מאוד חזקה. אוקיי? עכשיו אנחנו נראה מיד, קצת אחרי הפסקה כנראה, שעבור מערכת LTI, לא רק שאני יכול לעשות, אני יכול לעשות את זה באמת לכל שני זמנים, אני יכול לעשות את זה גם שהזמנים, אני יכול לכל שתי נקודות לעשות את זה בזמן קצר כרצוני. זה קצת מפתיע אולי. אני יכול לעשות לה מה שנקרא בנג בנג קונטרול לפעמים. אני יכול להעיף אותה בפוס מאוד אנרגטי כמובן, ממצב למצב בזמן קצר כרצוני. זה קצת לא אינטואיטיבי. קצר כרצוני. אנחנו מדברים פה, אין לנו כאן מגבלות פיזיקליות של מהירות האור וכאלה דברים. אנחנו לא נמצאים בעולם יחסותי, אני אומר שאני יכול בעיקרון למצוא בקרה, שיש לה אמנם הרבה מאוד אנרגיה, כמו שנראה, צריכה להיות עם אינסוף אנרגיה שעושות את זה, בפני באופן כללי, אבל אני יכול לתת לה מערכת ביתה, והיא תגיע בזמן קצר כרצוני לנקודת הסיום ותעמוד שם. אם המערכת ניתנת לבקרה. זאת אומרת, אם יש כזה בכלל, אם בכלל ניתנת לבקרה, אז אני יכול לעשות את זה גם ש-T0 ו-T1 פחות T0 זה אפסילון קטן כרצוני. מצד אחד. מצד שני, אני אראה שיש מסלול אחד מיוחד במינו, שאני אקרא לו המסלול של מינימום האנרגיה, שהוא המסלול שעושה את זה בהכי גרייספולי כאפשר. כלומר, מעביר אותי מהזמן על הזמן הזה באנרגיה הקטנה ביותר אפשרית. והמסלול הזה ייתן לנו פונקציות ליבונה. ובעצם מה שאני רוצה לראות לכם בשעה הקרובה, זה א', להרחיב קצת ההגדרה הזאת, למצוא תנאים הכרחיים מספיקים לכך שהמערכת היא קונטרולבל. שהיא בעצם צריך להיות תנאים מספיקים, הכי מספיקים על A ו-B, ומה שאנחנו נראה זה תנאי אלגברי מאוד פשוט יחסית על A ו-B, שאומר שמשהו צריך להיות full rank, תכף נראה את זה. דבר שני, זה שאם אני יכול לעשות את זה, אז א', אני יכול בלי הגבלת הכלליות להניח שהמצב הסופי הוא 0, או להניח שהמצב ההתחלתי הוא 0, זה לא כל משנה. בספרות תראו כל מיני הגדרות, reachability ו-achievability וכל מיני שמות כאלה, שבעצם מקרים מיוחדים של הדבר הזה. כלומר, שאני יכול להעביר למשל כל המצב לאפס, או שאני יכול להעביר כל המצב ל... אבל זה אלה דברים שמערכת לינארית לא משנים לי כרגע הרבה. אני אראה לכם באופן כללי, שאם אני יכול לעשות את זה בכלל, אני יכול לעשות את זה לכל שני מצבים וכל שני הפרשי זמנים. ולא רק זה, אני מדבר על המערכת שהיא סיבתית ויציבה, היציבות היא לא הכרחית. אם A היא גם יציבה, אז אני אוכל לעשות את זה באנרגיה מינימלית. כלומר, המטריצה A היא גם הורוביץ, כלומר, היא מקיימת את התנאי של כל הערכים העצמיים שלה בצד השמאלי של המישור, אז אנחנו יכולים לעשות את זה באופן מאוד אלגנטי וקיימת לי פונקציית ליבונה. בעצם מה שאני הולך לבנות זה מערכת, זה פונקציה שמייצבת, אני הולך למצוא כלל בקרה, כלומר, אני למצוא U של T מאוד מסוים, שהולך להיות U של X בסופו של דבר, שיהפוך את המערכת עם האינפוט למערכת יציבה בנקודה X. אז זה המשחק שאני רוצה לגלל לשחק. אז קודם כל, לפני שאני עושה הפסקה, אני אעשה הפסקה מיד, אני רק רוצה להיות בטוח שכולם יודעים פה מה זה משפט קלי המילטון באלגברה לינארית. כמובן שאף אחד לא יודע, אז בסדר. גם אם ידעתם פעם, כבר הספקתם שבע פעמים לשכוח את זה,
אז אני רק רוצה להזכיר משפט נורא חשוב, למרות שכשלומדים אותו באלגברה אף אחד לא מבין שמה זה טוב ולמה צריך את זה בכלל, איפה הצרה הזאת הגיעה, אבל אחר כך כשמתחילים לראות את השימושים של אלגברה לינארית זה מתחיל להיות מאוד חשוב. יש משפט שאני תכף אצטט אותו, שנקרא משפט קלי המילטון, שאומר שמטריצה ריבועית מאפסת את הפולינום האופייני שלה. מה זה אומר? אז מה זה הפולינום האופייני של מטריצה? אז אני עושה פה איזה השלמה מתמטית קטנה, ואז אני רק אכתוב את המשפט הזה ואז נצא להסקה. משפט קלי המילטון. קיילי המילטון, דרך כלל שומעים את זה, קיילי ככה, נכון? לא, מה שכאן לא עושה? לא? K-A-Y? C-A-Y? L-E-Y? אוקיי. קיילי המילטון. אפשר נקרא לזה C-H. שאומר, מטריצה ריבועית A מעל המשין, לצורך לא דווקא, מאפסת את הפולינום האופייני שלו. שהפולינום האופייני, כזכור, מוגדר P של למדה, מוגדר להיות הדטרמיננט של A מינוס למדה I. אני אומר, יש מקומות שזה מוגדר הפוך, אבל זה לא צריך להתחיל אותנו. בסדר? A מינוס למדה I זה הדטרמיננט של A מינוס למדה I. זה פולינום, נכון? למה זה פולינום? פולינום על ה-n, כבר אמרתי את זה, זה תמיד מכיל על האלכסון את למדה בחזקת n, לא רק שזה פולינום, זה פולינום שהמקדם עליון שלו 1, תמיד החזקה למדה בחזקת n מופיעה, וכל השאר זה סכומים של דטרמיננטות, זה הפולינום השני. שימו לב שזה משפט טריוויאלי, נכון? אם אני מציב פה במקום למדה את a, אז כתוב פה a מינוס a, וכמה זאת לא הוכחה של המשפט, נכון? משפט הרבה פחות טריוויאלי מזה, אבל זה אומר ש... שבין היתר, אם אני כותב את הפולינום האופייני הזה בתור פולינום, אז זה אומר שסכום n החזקות הראשונות, יש קומבינציה לינארית של n פלוס 1, כנראה ל-0, החזקות הראשונות של המטריצה שהיא מתאפסת. אוקיי? נזכור את זה כרגע, אני לא אוכיח במשפט הזה. תראה, הפולינום כפולינום ממשי, השורשים שלו הם הערכים העצמיים של המטריצה. ככה מוגדרים הערכים העצמיים. בעצם זה אומר שהפולינום מאפס אותה. זאת אומרת, שאני מציב את הקומבינציה הזאת, זה באמת חשוב שנגיד את זה, זאת אומרת שהקומבינציה הזאת, סכום של K, A, K, A בחזקת K, זאת מטריצה, נכון? זאת מטריצה N על N. היא המטריצה, מטריצת האפס. כך שזה ברור סוף מטריצה, 0, 0, 0, כך. המטריצה n על n של האפסים. זה מה שזה אומר. בסדר? זה אומר שקיים סדרה של קומבינציה לינארית של חזקות של המטריצה שמתאפסת זהותית, מתאפסת כמטריצה. ולמה זה מפתיע? ולמה זה... כמה דרגות חופש יש לי במטריצה? אם אני אסתכל על זה כמרחב וקטורי, כמה איברים, מה הממד של המרחב הווקטורי שמטריצות n על n? הן בריבוע. אז באופן עקרוני הייתי מצפה שזה קצת מפתיע שרק n, שיש קומבינציה לינארית של n חזקות ולא n בריבוע חזקות, שמתאפסות. וזה המצב עם מטריצות. זה דבר די מפתיע ולכן זה, וזה מאוד מאוד חשוב, אנחנו נשמש את זה מיד, אני רק סגר בטוח שאתם זוכרים. טוב, בואו נעשה הפסקה. עד 11. יש מי שזוכר איך מוכרים את זה? לכן זה אחד הדברים הכי מייגעים שיש באלגברה א'. וכל מי שעובר את זה, קולט את זה בצורה כזאת שיכול להקיד בבחינה, ולא מבין כלום. בסדר, אנחנו, אני פשוט ראיתי את זה, הבנים שלי, השניים עברו את זה לא מזמן. כמה שהם לא הבינו במשפט? איפה אוכל את זה?
לא למדו מה לעשות. ניסה להם ללמוד אלגוריתמים. אז זה, מי שלא זוכר, אנחנו לוקחים את זה, אני תמיד מביא את ההוכחה של הפיזיקאים הזאת. תפסיד במקום למדה A, זה כזה. אבל יש לך את הדבר הזה. צריך להראות משהו פה, אבל זה קצת להשמיע. אם הייתי לגמרי לסן את המטריצה הזאת, זה גם כן די ברור. אז זה נכון גם שגם כן. הרעיון של הליגיטי, כאילו לנסות להמשיך את זה. זה, אוקיי, זה
מה שאתה אתה אומר. ליגתי, עם כל הכבוד לך שיש לי להערכה של חולדות ליגתי, לא בטוח שהייתי שם את זה ככותרת למחר. כן, לא, אבל גם לא עם ההיבט הדיסיוניון, שיש שם יכולת מעניינת, כמו שנורי עשה לבלבוח, אז לעשות שם איזה ביטוח כזה של רמות. אז כמו שאתה אולי כבר מכיר אותי, אנשים שלדעת שאני אוהב, שאלת המחר, כמו שאני בעד פעמים, היא די שום בעיה עמוקה. כמו שאני חייב לך לך גם בקונטקסט אחר, במקום אחר, בידי די מעניין. אז אני מסכים, כן, שזה נקודת התחלה טובה, בוא נראה מה השאלה יותר גדולה שם את דורק. אז באותה פחות ננסה, אבל לא ממש נפתור. בסוף נחזור את ליגתי או את מצידי שיהיה גם וגנר, מה שאתה רוצה, אני לא חושב קודות, אבל אבל שיהיה משהו שאנחנו מסכימים מה אנחנו בעצם רוצים למצוא. כן, לא, אני מסכים. בשלב הזה, של חיינו, אני הייתי רוצה לא להתבייש לשאול שאלה שתראה לך מעניינת גם בעוד 20 שנה עבור. ואחרי ששואלים שלו, אני מעד מאוד מאוד בעד לשאול שאלות שיש להם טעם. כן, המעניינות. בלי אפונו כמה שאולי אית. טוב. אוקיי, אז ימי שני או שלישי? אז בואו נראה, היום יש לי איזושהי שיבה בבית ספר או בשתי, אבל יש לנו אחר כך קולוקיום שאני רוצה לשמוע, אבל בעיקרון משלוש וחצי ביום שני אחרי קולוקיום מדעי המשם. אוקיי, זה בסדר, אמרתי שיש היום. אמרתי מישהו שאנשים התקשרו אליי, רוצים כבר טלפונים. אמרתי, ארבע נגיד. אוקיי. אז היום או שבוע הבא, הסיבה לשבוע? חבל לנו מאוד שלא, מה? אתה יכול. כן. באמת, היום אני... שבוע הבא זה יותר גבוה. כלומר, שבוע שבוע אני בניפש. אז התחלנו אלי. לצערי, אני חושב, זה מחזיר אותי לארץ. אחרי שבוע, יש עוד שעתיים, שבוע יש לנו סיפה. נתחיל לרוס. אוקיי, אז היום בארץ. הדבר הזה נכון למטריות אותי גם למעלה הרוכבים כמובן זה לא שנייה לא הרבה כזו תמיד, כמעט תמיד ניפס נפריר לי נפרד אי שפי. שני שקפי בו אני יותר חשוב. ניפס, ב...
בעיניי זה כנס חשוב, אבל אני לא תמיד... הפעם זה נסיעה כזאת לצד שני של העולם. טוב. אז אני רק רוצה עוד פעם להדגיש את ה... אני לא הוכיח את המשפט הזה, אתם מוזמנים לקרוא עליו באלגברה לינארית, או בוויקיפדיה, איך שאתם רוצים. אני רק רוצה להראות מה הוא בעצם אומר, כמה שזה שווה לאפס, אז אני יכול לכתוב את A בחזקת N בתור מינוס, K הולך מ-0 עד N מינוס 1, AK, A בחזקת K, שזה אומר שהחזקה ה-Nית של המטריצה נפרסת על ידי K, N החזקות הראשונות, N מינוס 1. כלומר, זה שייך לספן, כמו שגורם לזה, של A בחזקת 0, שזה I, עד A בחזקת N מינוס 1. נכון? עכשיו, זה אומר שכל החזקות הבאות של A הן בעצם ניתנות לכתיבה כקומבינציה לינארית של N החזקות הראשונות. למה? זאת אומרת, שימו לב מה עולה מהעניין הזה, אז אני עכשיו אחסה את זה בהקשר של המשפט שלנו. אני רוצה לטעון, מזה דרך אגב נובע כאן ש-A בחזקת N, לכל חזקה A בחזקת L, ש-L גדול או שווה ל-N, הוא גם שייך לספן של A בחזקת 0 עד A בחזקת N. זה גורר את זה. למה? לכל החזקות, מ-N ומעלה. כי את A בחזקת N אני יכול עכשיו לכתוב כקומבינציה לינארית של הראשונים. נכון? אז זאת אומרת ש-A בחזקת N הוא כבר בספן הזה. עכשיו A בחזקת, נעשה את זה באינדוקציה, נמשיך הלאה. A בחזקת M פלוס 1 זה A כפול A בחזקת N, כלומר הוא מכיל רק את החזקות 1 עד N, אבל את ה-N אני כבר יודע לכתוב בעזרת הקודמים, לכן גם הוא בספן, וכן הלאה. כן, אז מופיע לי את החזקה N-ית. אז החזקה N-ית כבר כתבתי קודם בעזרת הספן. אז זה שוב בספן של N הראשונות. בקיצור, אם אתם לא משתכנעים, תעשו את האינדוקציה כמו שצריך, זה לא מאוד מסובר. לא, זאת אומרת, ברגע שהחזקה N-ית היא קומבינציה לינארית רק של אלה, אז ניקח עכשיו את חזקה N פלוס 1, זה יהיה קומבינציה לינארית של A1 עד AN. אבל את AN כתבתי כבר קודם, קומבינציה לינארית של A0 עד AN מינוס 1, ולכן זה שוב בספן. זה N, כי יש לי גם את ה-0, לא צריך יותר ממנו. היחידה היא מטריצה חשובה מאוד. הייתי לא מטריצה שהיא חלק מהמחוזקות שלי, כן. זה באמת N ממדים. אוקיי, אז זה אינדוקציה למי שנורא רוצה להיות פורמלי. אז אנחנו יכולים עכשיו, בואו נכתוב רגע את מה שנקרא reachable state. אני טוען שבלי הגבלת הכלליות, אז בלי הגבלת הכלליות, כל מה שאני קורא דבר כזה, אנשים פה מתחילים להרגיש לא נוח. אפשר להניח, ש-T0 שווה ל-0 ו-X0 שווה ל-0 גם כן. בסדר? למה? טוב, זה לא ממש משנה. אז אנחנו, זה, דרך אגב, זה מאוד משנה אם נדבר על מערכות לא לינאריות. במערכות לינאריות אני יכול לעשות את התזה הזאת ולא לעשות כלום. אז אני אקרא משהו שנקרא לו ה-reachable states, אוסף כל המצבים שאני יכול להגיע אליהם על ידי איזשהו input, מ-0 עד T, עד הזמן T. אז מה זה יהיה? כן, זה אוסף כל ה-XT, כך ש... אוסף כל ה-X'ים, כך ש-X של T שווה לאינטגרל מ-0 עד T, של מה? של E בחזקת A, T מינוס טאו, B
U של tau d tau. קיים איזשהו U של tau שהולך מ-0 עד tau עד t, כזה. אני אומר, בכל U שתתנו לי, זה X שהגעתי אליו דרך מ-0. אתם זוכרים מאיפה זה בא? את המשחה הזאת כבר ראינו פעם. שוב, דברים שאנחנו מדברים על הרבה מערכות לינאריות, אני לא יודע כמה אני צריך לחזור עליהם, אבל זה הפתרון הלא הומוגני, כאילו, פתרון בהינתן אינפוט למערכת הלינארית. זה בסך הכל קונבולוציה, מה שכתוב פה. זאת אומרת, אפשר לחשוב על זה ככה, כן, אם זה סכום על כל הכניסות שנכנסות מ-0 עד t, מוכפלות ב-b, ועוברות על ידי האבולוציה של המערכת מ-tau, מאותה נקודה הכניסה tau אל t על ידי המטריץ. מי שלא מאמין שזה פתרון, אני לא אוסף כל ה-x'ים האלה, זה אוסף כל המצבים שאליהם אני יכול להגיע מ-0 בזמן t. עכשיו, מי שזה לא משתכנע, אתם זוכרים, בשיעור הראשון פחות או יותר, אני ראיתי לכם את הפתרון הלינארי הכללי, E בחזקת AT של מערכת, תגזרו את זה לפי T, ותראו שזה לכם פתרון. כלומר, רק להזכירכם, האינטגרל הזה הוא הפתרון של המשוואה הדיפרנציאלית, כן? של X נקודה שווה ל-AX פלוס BU, הלא הומוגני, עם תנאי התחלה X של 0 שווה ל. ומי שלא משתכנע, שאתם כולכם פה ילדים גדולים, איך רואים שזה נכון? גוזרים. גוזרים את זה ורואים שזה אכן פתרון. זה פונקציה של T, כן? זה אכן פתרון. אז אוסף כל ה-X'ים שהם שווים לזה, שאפשר לכתוב אותם ככה, עבור איזשהו U, תנו לי את כל ה-U'ים האפשריים בעולם, כל הפונקציות מ-0 עד tau, עד T שהן אפשריות כאן. אם קיים U שעושה את זה, אני אומר שאלה קבוצת המצבים שהם ריצ'בל, שהם ניתנים להשגה מהראשית, בזמן T. שהם נוח. בפרט, אני ארצה להגיד שאני יכול להגיע לנקודה X1 בזמן T, אם יישאר את הסט הזה, נכון? כלומר, אני ארצה להגיד ש-X1 ניתנת להשגה בזמן T1, עם א' T1 קטן מ-T, וב' X1 נמצא בתוך הסט. עכשיו בואו נראה מה זה הסט הזה. הטענה שלי זה סט לינארי. כלומר, זה מרחב וקטורי, שאני יכול לפרוס אותו על ידי איזשהם וקטורים. ואם, אחת מהשניים, או שיש לי בסיס, יש מספיק וקטורים של לפרוס את כל המרחב, או שאין לי. התנאי הולך להיות תנאי אלגברי. ונראה שאם אני יכול לעשות את זה באיזשהו זמן, אני יכול לעשות את זה בכל זמן. כלומר, אם יש איזשהו זמן סופי שבו הדבר הזה אפשרי, אז אני יכול למתוח את הזמן הזה להיות מ-אפסילון ועד אינסוף כרצוני, בגלל התכונה הבסיסית של מערכות לינאריות, שהן בעצם טיים ווריאנטיות, אני יכול למתוח את הזמן, כמובן שאני משלם על זה איזשהו מחיר, אני מקווץ את הזמן, אני מגדיל את התדרים, אני מגדיל את האנרגיה, אני עושה כל מיני דברים, כאלה שמבחינה פיזיקלית הם מאוד חשובים, מבחינה תמטית, הפתרונות הם ווריאנטיים תחת סקיילינג, ולכן זה לא ממש משנה לאיזה T, זה לאיזשהו T גדול מ-0 אני יכול לעשות. ועכשיו נסתכל רגע על האינטגרל הזה. כמובן לזה הוא מעניין. אז עכשיו אני אמרתי, בלי הגבלת הכלליות נזיז את זה לראשית, בסדר? כן, אבל השנייה צריכה להיות ריצ'ביליות. טוב, אני הולך להראות לכם שהתנאי הזה של הריצ'ביליות הוא תנאי אלגברי נורא פשוט. הוא בעצם ישאל אותי אם יש לי פה בסיס של כל המרחב או אין לי בסיס של כל המרחב. השאלה היא, איפה נמצאים האינטגרלים האלה? אז הטענה הפשוטה, שאפשר לראות את זה כחלק מההוכחה של המשפט הזה, כן, אז טענה, המרחב הזה R של T, הוא שייך לספן של איזשהם וקטורים שאני אסמן אותם באופן הבא, כן. B, A, B, A, N מינוס 1, B. יכולתי.
זה קצת מפתיע. אבל זה בעצם הלב של העניין. וזה נורא פשוט. תכף נראה למה. כלומר, יש לי N וקטורים, שימו לב מה כתבתי פה עכשיו. אני, זה לא בדיוק, המטריצה הזאת, המטריצה המשונה הזאת, A, A, B, A בריבוע B, עד A, N מינוס אחת B. אם B היא עמודה, אז זה N עמודות, נכון? זה בעצם, אני צריך לכתוב פה A בחזקת 0, זה לא כתבתי. אז זה N עמודות. בעצם מה שאני אומר, שאם הדרגה של המטריצה הזאת היא N, אז כל המרחב נפרס. אם הדרגה של זה קטנה מ-N, אז רק תת מרחב נפרס. הדרגה של המטריצה הגדולה הזאת. כן, אנחנו נקרא לה תכף ה-controllability matrix. שימו לב, מה זה היה A ו-B? אני אזכירכם, A זאת מטריצה ריבועית, N על N, ו-B לצורך העניין כרגע זה שהיא מטריצה M על N. נכון? עכשיו, כשאני כותב את זה ככה, אז כאן יש בעצם מטריצה שמכילה M עמודות פה, M עמודות פה וכן הלאה, בשורה של וקטורים. אם M הוא 1, אז קל להבין את זה, זה עמודה אחת, אחר כך מטריצה כפול עמודה הזאת, מטריצה עוד פעם בריבוע כפול עמודה הזאת וכן הלאה, זה N עמודות. ואם כשאני אומר שזה ספן על ידי זה, זה אומר שהוקטורים האלה הם בסיס, הם פורסים את כל המרחב. לא, סליחה, לא אמרתי שהם בסיס. אם הם בסיס, אז אני יכול לפרוס את כל המרחב. בסדר? אז קודם כל נראה שזה באמת נכון. כלומר, שהקבוצה הזאת של אוסף כל ה-reachable states נפרסות על ידי הקבוצה הזאת. באמת שזה כמעט טריוויאלי, לאור משפט קלי המילסון. למה? אז בואו נראה רגע מה זה האינטגרל הזה. אז הוכחה. לטענה. הטענה הזאת שה-reachable state נפרסות על ידי המטריצה הזאת. אני מצטער שאני לא כותב את כל ה-quantifiers, המתמטיקה שלי מאוד מדוללת, אבל זה בסדר. שתבינו מה מדובר, בכל אתם מבינים, זה בסדר. ההוכחה, איך מוכיחים את זה? אז מה בעצם אני אומר? אני אומר, נשים לב שהאקספוננט, E בחזקת A, tau, לא חשוב כרגע איזה tau, מה זה, להזכירכם? זאת מטריצה שהיא, זה בעצם סך הכל סכום של טור חזקות, נכון? כן, זה סכום ש-K הולך מ-0 עד אינסוף של 1 חלקי K עצרת, A בחזקת K, tau בחזקת K. זה מה שזה. נכון? אבל לפי משפט קלי המילטון, כל החזקות מ-N ומעלה נמצאות בספן, כלומר ניתנות לכתיבה כקומבינציה לינארית של N מינוס 1 החזקות הראשונות. של N החזקות הראשונות כולל 0. אז זה נכון לגבי כל חזקה מ-N מינוס 1, כלומר שאת זה אני יכול לכתוב כסכום, ועכשיו נקרא, נשים את זה, נשים את האינדקסים האחרים, מ-0 עד N מינוס 1, של איזשהם מקדמים, Alpha L של tau, A בחזקת L. זה קלי המילטון. זו קפיצה קצת גדולה אולי, כי עשיתי את זה לכל החזקות, אבל אמרתי כאן קודם שכל החזקות הגדולות מ-N שייכות לספן, ולכן זה נכון גם בסכום טור החזקות, ולכן כל החזקות שלך נכון לא לטור. בקיצור, אקספוננציאל מטריצה זה סך הכל פולינום ממעלה N במטריצה. זה נכון, נכון לכל פונקציה אנליטית, דרך אגב, גם סינוס של מטריצה, או קוסינוס של מטריצה, או לוג של מטריצה, מה שזה לא יהיה, אם אתם יכולים לפתר את זה לטור חזקות, אז הוא בעצם פולינום ב-N החזקות הראשונות, כולל 0, או N-1, 0 עד N-1 החזקות הראשונות של מטריצה. זה הכל. לכן זה הכוח באמת מאוד דרמטי של משפט קלי המילטון, הוא בעצם מצמצם לי את כל הבעיה של תורי חזקות של מטריצות לסכום סופי, לפולינומי. שימו לב שהפונקציות האלה, אלפא-אל של טאו, הן לגמרי לא פשוטות, כי הן מכנסות בתוכן את כל החזקות. כי אני עושה את הצבא הזאת, הרקורסיבית הזאת של הפיתוח, וכל אחד מהן תלוי בטאו, לכן אלה פונקציות מסובכות. אבל זה לא משנה, אלה פונקציות סקלריות של טאו. ולכן זה אומר שהדבר הזה אכן שייך לספן, אז זה שייך לספן, נכון? אז זה נכון לפי משפט קלי המילטון. עכשיו מה אני עושה? אני מציב את העובדה הזאת פה בתוך האינטגרל הזה. אז מה אני מקבל? אז זה אומר ש-R של T, כן, הוא אוסף כל ה-X'ים, כך ש-X שווה לאינטגרל, אבל אני חושב לכתוב את האינטגרל ככה, 0 עד T, עכשיו, במקום האקספוננט, אני אכתוב את הסכום הזה.
איזה שם אלפא אל טאו, זה בעצם טי מינוס טאו, זה לא ממש מפריע לכם, אלפא אל טי מינוס טאו, A בחזקת L, נכון? הצבתי את האקספוננט פה, מוכפל ב-B, U של טאו. כן, אז דרך אגב, כאן השתמשתי בעובדה שזה פתרון, כן, אני, זה פותר את זה, זה אמרתי שאתם תבדו על ידי גזירה, נכון? דרך אגב, כשגוזרים את זה, צריך לשים לב, תרגיל טוב שאני בשנה ב' מאוד מקפיד עליו, כשגוזרים את זה לפי T צריך לגזור גם את לפי הגבול העליון וגם בתוך האינטגרל, צריך לעשות את זה בזהירות. זה אתם יודעים אז. אז אני לוקח ומציב את זה בפנים. ועכשיו אני יכול להכניס את האינטגרל, להוציא את כל הדברים שהם לא תלויים בטאו, זה T טאו, כן? את כל הדברים שהם לא תלויים בטאו, אני יכול לשים מחוץ לאינטגרל, נכון? אז אני מקבל מתוך זה שזה סכום ש-L הולך מ-0 עד N מינוס 1 של A בחזקת LB, אלה הדברים שלא תלויים בטאו, אלה מטריצות, כפול האינטגרל מ-0 עד T של אלפא T מינוס טאו U טאו. אוקיי? אבל אלה מספרים שתלויים ב-T. איזה הם פונקציות של T? סקלריות. ואכן זה באמת שייך לספן. אלה מספרים. קיבלתי שזה שייך לספן של B, AB וכן הלאה. עד A, N, מינוס 1. נכון? הוכחנו את זה. אוקיי. אז הוכחתי את הטענה. צריך שיכתבו לדברים כאלה. אז מתוך זה נובע, אז עכשיו יש לי את התנאי הראשון לקונטרולביליות. אנחנו יכולים לכתוב עכשיו משפט כללי. אז כאן המשפט שתמצאו אותו בכל מיני ספרים בכל מיני צורות מורכבות יותר או פחות. משפט שאומר, כן, התנאים הבאים שקולים. אז 1 ו-AB ניתנת לשיטה. 2 זה המטריצה שאנחנו מפנים אותה לפעמים ב-C, זה שווה ל-B, AB, AN מינוס 1, B, כאן יש כל החזקות. המטריצה הזאת, שנקראת סמנה Controllability Matrix בשביל לבלבל את האויב, מין C מסולסל כזה, זה נקרא Controllability Matrix. בעלת דרגה מלאה. דרגת שורות מלאה. ששווה ל-N כמובן. מה? איך נראה את המטריצה הזאת? שים לב. אם B עמודה, אמרתי שזאת עמודה, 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 זה אין עמודות. מה? אם אין מטריצה, אז כאן כתובות M עמודות, M עמודות, M עמודות, M עמודות, אז זה מטריצה לא N על N, אלא M על N. M, M פלוס N, לא סליחה משהו כאן מצוי לי. זה יהיה M עמודות, כן, זה יהיה M כפול N על N, באופן כללי. בסדר? זאת המטריצה. הדרגת השורות שלה היא תמיד N. אז אם יש לי שליטה על כל משתני המצב מבחוץ, יש לי קונטרולביליות. הבעיה מתחילה, שזה בדרך כלל לא המצב. כלומר, אנחנו הולכים לדבר, וזה בדיוק מה שעניין אותנו בביולוגיה, כי המערכת יש לה המון דרגות חופש פנימיות, ומעט מאוד אמצעים לשלוט עליהן. שמספר הבקרים, מספר נתוני הכניסה, הוא הרבה יותר קטן ממספר הדרגות החופש הפנימיות. בוא ניקח את הדוגמה הקיצונית ביותר, המוח שלי יש לו 10 פסקת 15 סינפסות בערך, קצת יותר נגיד. אם כל אחד מזה דרגת חופש, אז אני לא יכול, אפילו אם אני מאוד רוצה לשלוט עליהם בעזרת הקלט שלי.
טוב, זו שאלה שנדון בביזנות אחרת. יש גם בעת ממדים אדירה, כן? אני נניח שאפילו הקלט הוא כל מה שנכנס לי, גם לראייה וגם לשמיעה וגם החושים שלי לא מספיקים בשביל להגדיר את מצב המערכת הפנימית שלי, לעזור כלום, כן? ובדי שלא הגנים, למשל, כן? אז ברור שיש גם יותר דרגות חופש למה שאני יכול לשלוט בעזרת האינפוטים למערכת. אבל זו דוגמה קצת אולי מטרידה, תעזבו אותה כרגע. אבל תחשבו, אני יודע על מכונית. או אני יודע על, על המטוטלת, ההפוכה, או כל מיני דברים פשוטות כאלה. בדרך כלל יש לי פחות אמצעי כניסה ובקרה מדרגות חופש. זה לא מחייב אותי שאני לא אוכל לעשות את השליטה. אתם עשו תרגיל, כתבת אותו כלום, עם המסות והקביצים. יש תרגיל שאתם תקבלו אותו, תרגיל שאני תמיד נותן אותו בשוב, אז יש שתי מסות מופרדות על ידי שלושה, עם שלושה קפיצים, M1, M2, שעומדים ככה על מישור, כאן יש K1, תרגיל שהם רואים אותו במכניקה, ונניח שאני יכול להשפיע על המערכת הזאת רק בעזרת כוח על המסה הראשונה, והמצב של המערכת לצורך העניין מוגדר כ... להיות ארבע מדי, זה המקום והמהירות של כל אחת מהמזו. זאת אומרת, זה מערכת ארבע, עם אחד מצבים של ארבע ממדים. אני יכול, תראו שבאופן כללי, המערכת הזאת היא קונטרולבל, אם אני על ידי, על הכוח, על המסה האחת, אלא אם כן יש פה מול סימטרית. מה שהמקרה מיוחד, זה מקרה שבו המסות שוות בעיני כל הקביצים שווים. מספיק ששני הקביצים האלה יש להם אותו ערך. ואז נוצר איזה ניוון במטריצה, והמטריצה הזאת יורדת בדרגה, ואז אני לא יכול. כלומר, כוח אחד פה לא יכול לקבוע את המצב של המסה שלי. אז זה בדיוק התרגיל שאתם תעשו, דוגמאות מהסוג הזה יש הרבה. יש המון מערכות שבהן אתם יכולים להראות שכניסה הזאת לא יכולה להביא את המערכת לאן שאני רוצה. אוקיי? אבל זה תנאי, אוקיי, זה תנאי, תרגיל תפתרו, אני, התרגילים האלה הם די מייגעים, אז לעשות אותם על הלוח, תמיד זה עונש למתרגל, אבל אני ממש לא רוצה את זה. אתם יכולים לפתור את זה גם, זה נמצא ברשת. יש המון המון מערכות מכניות כאלה. הדבר המעניין הוא שאני יכול לפעמים, בתנאים האלה, שהדרגה של המטריצה הזאת מלאה, זאת אומרת, דרגת שורות מלאה, זה בדיוק אומר שהספן, הבסיס הזה פורס את כל המרחב. פורס את כל המרחב, זה אומר שכל נקודה נמצאת ב-reachable state, ושימו לב שהמשתנה T נעלם. כלומר, אם אני יכול לפרוס, אם אני יכול להגיע לזה בזמן T כלשהו, אני יכול להגיע לזה בזמן קצר כרצוני. תכף אנחנו נראה בדיוק איך. בסדר? כן. לא, לא דרשתי יציבות של מערכת. לא. אוקיי. אבל אתה צודק שזה בדיוק מה שהולך להיכנס עכשיו. התנאי השלישי, יש עוד כל מיני תנאים. אני יכולתי לכתוב בשביל להגיע אתכם, אבל לא נעשה את זה. התנאי השלישי שמעניין אותי. כן. זה הרנק של C. ול-N, זה מה שזה אומר. שימו לב, זאת מטריצה N על MN, נכון? אז היא לא יכולה יותר מ-N, הדרגה שלה. וכמו שאתם אולי זוכרים, דרגת השורה ודרגת המודדות זה תמיד אותו דבר. אז זה מספר הוקטורים הבלתי תלויים שיש לי במטריצה הזאת. אוקיי. זאת אומרת, גם M מאוד גדול, זה לא ישנה, יותר מ-N אני לא צריך. אבל שימו לב שאם N מספיק של לפרוס את כל המרחב. הדבר השלישי, וזה מה שהולך לחבר אותנו לפונקציות ליאפונוב, זה שאם A יציבה, אני כרגע אפילו לא דורש את זה, המטריצה שאני אקרא לה, שקוראים לה בדרך כלל הברונסקיאן של הקונטרולביליות, WC, מטריצה קצת מפחידה, אבל אתם תראו שהיא לא כמה מפחידה, האינטגרל הזה של E בחזקת A טאו, B, B טרנספוז, E בחזקת A טרנספוז טאו, B טאו, זה מזכיר לכם משהו? אני רוצה להזכיר לכם. זה בדיוק אותו אינטגרל שכתבתי לפונקציית ליאפונוב, נכון? המטריצה, אבל שימו לב שההבדל היחידי ששמתי פה במקום ה-Q את ה-BB טרנספוז. אתם שימו לב ש-BB טרנספוז זאת מטריצה N על N. זה לא לגמרי ברור? מה? על ביבי, כן, לא, טוב, נשאיר אותו כרגע מחוץ למשרד. זה ביבי טרנספוז? ביבי טרנספוז. A טאו, הטאו הזה קצת מבלבל,
A כפול טאו, A טרנספוז טאו. תראו לב שזה כמעט מה שקראתי קודם, רק הפוך בסדר של הטרנספוז, זה בדיוק, בדיוק הפתרון של המשוואת ליאפונוב השמאלית, אבל לא להתבלבל. זה לא מפריע לנו כל כך. המטריצה הזאת לא סינגולרית. לכל T גדול מ-A. כן, אבל משוואת ליאפונוב הצמודה, השמאלית. בסדר? אבל אנחנו קוראים לה רק משוואת ליאפונוב. זאת אומרת, לא אני קורא לה, כך קוראים לה בספרות. רוב האנשים אפילו לא טורחים לעשות את ההפחדה הזאת בין ימין ושמאל, אבל זה משוואת. לא רק זה, המטריצה הזאת היא פתרון, זה כמו שקראינו, של איזה משוואת ליאפונוב? היא לא סינגולרית. קודם כל, היא פוזיטיב סמי-דפינית, נכון? למה היא פוזיטיב סמי-דפינית? כל אחד מהאינטגרלים, מהאינטגרנדים האלה, זאת מטריצה כפול הטרנספוז שלה. מטריצה כפול הטרנספוז שלה היא תמיד מטריצה שהיא נון נגטיב דפינית, נכון? תחשבו, אני כותב A כפול A טרנספוז, אז בין היתר אני יכול להבטיח שערכים עצמיים הם לא שליליים. יכולים להיות אפסים, אבל לא שליליים. מי שלא משוכנע בזה שיבדוק. כי, זאת אומרת, איך אני מוכיח את זה? לא, זה אתם צריכים לדעת. אני לוקח את הנורמה של X, A, A טרנספוז, X טרנספוז. סליחה, X טרנספוז, A טרנספוז, A, X. לא חשוב כרגע מה זה A, הדבר הזה הוא אי שלילי. כי זה נורמה של וקטור. נכון? זה הנורמה של הוקטור הזה. נכון? זאת אומרת, זה וקטור כפול הטרנספוז שלו. לא חשוב מה זה A. זאת מטריצה שהיא לא שלילית. זאת אומרת שהמטריצה, זאת ההגדרה, כאן זה נכון לכל X. אז זה אומר שה... סליחה, לא צריך לגלל את זה, כן. הדבר הזה הוא נורמה של וקטור, ולכן זה מספר... נכון. אבל בין היתר, המינימום של זה על כל ה-X עם נורמה 1 זה הערך העצמי הקטן ביותר של A, והמקסימום של זה על כל ה-X עם נורמה 1 זה הערך העצמי הגדול ביותר של A, וזה אומר שכל הערכים העצמיים שלהם לא שלילים. בסדר? אז איך שאתם רוצים להסתכל על זה, זאת מטריצה שהיא פוזיטיב. החוכמה היא, התנאי הוא שהיא לא סינגולרית, זאת אומרת שהיא ממש פוזיטיב. זה התנאי. זאת אומרת שכל הערכים העצמיים של הדבר הזה הם גדולים אחד, וזה די קל לראות שזה שקול לזה שהרנק של זה מולי. בסדר, אני אומר, זה תמיד גדול או שווה, והלא סינגולריות זה התנאי שאומר שהוא גדול. קודם כל מטריצה סימטרית, כי היא מטריצה כפול הטרנספוז. A טרנספוז תמיד מטריצה סימטרית, זה A טרנספוז A. דבר שני זה כל הערכים עצמיים, כן. אפשר להגיד את זה בכל מיני צורות, הנורם, הפורביניוס נור של האור חיובי, כל מיני דברים כאלה. עכשיו, המטריצה הזאת מאפשרת לנו להגדיר בעצם את כלל הבקרה. זה בעצם הדבר הבא שאני רוצה לעשות. אז קודם כל אני... המטריצה הזאת תמיד מקיימת. כל עוד T הוא סופי, גם אם A דרך אגב לא יציבה, היא תמיד קיימת, האינטגרל תמיד קיים, והיא תמיד מטריצה אי שלילית, סימטרית אי שלילית, כלומר, זה תמיד נכון. התנאי שהיא לא סינגולרית אומר שזה ממש גדול מ-0. וזה שקול לזה ושקול לזה. בסדר? אוקיי, עכשיו... זה נקרא Controllability Vronskian, כן, אני תבקשו ממני עכשיו לכתוב Vronskian. משהו כזה. Vronskian זה המטריצה, זה המשמעות של הדברים האלה, וה-C הזה הוא בב של Controllability, כי יהיה לנו גם אחד אחר שהולך עם Observability, אבל כרגע נעזור את זה. בסדר? אז המטריצה המשונה הזאת, שהיא בסך הכל לא יותר ממטריצה כפול הטרנספוז שלה, אינטגרל, וכאן זה סכום של מטריצות לא שליליות, גם האינטגרל הזה הוא לא שלילי, בעצם האינטגרנד הוא אי שלילי. כשאני מסכם הרבה מטריצות אי שליליות, לא הוכחתי לכם את זה, אבל זה נשאר אי שלילי. בסדר? אז היא לא סינגולרית. לא. עכשיו, אם A היא יציבה, וכאן נכנס לתנאי הזה שסטס שאל עליו, אז אני יכול, אז גם האינטגרל מ-F עד אינסוף קיים. זה לא קיים אחרת. כן, ואז אני יכול לדבר על תנאי אחד. שהמטריצה, אם A, אני יכול להגיד את זה שקול, אם A יציבה,
היציבה זה הורוויץ, כן? היציבה, אז האינטגרל, אז אני יכול להחליף את זה ב-WC, שמוגדר כאינטגרל מ-0 עד אינסוף. או, נכתוב את זה בקיצור. זה הגבול, הגבול ש-T הולך לאינסוף, של WCT, קיים וחיובי. זה תנאי שכל... נכון. WC זה פתאום שמשעת לי הפנוכן של התקות. הציונרית, אני יכול לדבר משעת. יש עוד תנאים שאני כרגע לא משקולים לגמרי. האמת היא שאני אפילו לא רוצה, אין לי כרגע זמן להראות לכם את הכל, את כל השקילות, אז זה די מובן מאליו. כלומר, ראיתי לכם שזה גורר שהמטרית העירית שלו. נכון? זאת אומרת ש... עכשיו זה, וזה שזה לא סינגולרי, נובע בעצם מאותה תכונה בדיוק. אני, שוב משפט קלי המילטון, אני פותח את ה... את האקספוננטים האלה, מה אני בעצם צריך להראות? בשביל להראות זאת מטרית האי שלילית, אני צריך להראות שהסנדוויץ' שלה בין כל שני וקטורים הוא ממש חיובי, יהיה להם כן הוקטור 0. אז אני עושה את הסנדוויץ', פותח את האקספוננטים, עושה שוב את אותו תרגיל, חסל את האינטגרל, מראה שזה בעצם קומבינציה לינארית, ואני מראה שמה שיש שם זה משהו שלא יכול להיות 0 זהותית, אלא אם כן הממד של זה קטן מ-1, קטן מ-n. ואז אומר שיש תת מרחב שמאפס את המטריצה הזאת. קצת מרחב לא טריוויאלי. אז שוב, מי שקצת חי את האלגברה הלינארית, זה קל מאוד להראות שני דברים יש כאן. הגבול הזה קיים, כמו שאמרתי, רק עם A יציבה, אבל זה בסדר. ואז A, ואז ב-W, ואז WC, מתקיים הדבר הזה, WCA פלוס A טרנספוז WC שווה למינוס B ביטרנספוז. שזאת משוואת ליאפונובה המסוימת הזאת, זאת אומרת, אתם רואים ש-WC אז הוא פתרון של משוואת ליאפונובה, בדיוק כמו שהראינו קודם, כשהחלפתי את Q בביג ביטרנספוז. אז שאני אומר, ביטרנספוז, זה כמובן מטריצה סמי-דפינית. זה בסדר, כמו שאני רוצה עם ה-Q שלי. עכשיו אני רוצה להגיד עוד משהו, לפני שהשיעור שלנו נגמר, אם כבר הראינו את הדמיון הזה לפונקציית ליאפונוב, אז מה יהיה למשוואת ליאפונוב עם כל הדבר הזה? מה פונקציית ליאפונוב שנוצרת לי פה? אז זה קצת פחות מובן מאליו, וזה אני רוצה להראות תכף אם אני אספיק. פונקציית ליאפונוב שתצר על ידי, נועד, X, WC במינוס 1. ויש פונקציית ליאפונוב שנקרא לה V של X, שהיא X טרנספוז WC במינוס 1, X. הפונקציה הזו, היא פונקציית ליאפונוב שמייצבת את המערכת מנקודת הקצה. יש כאן עניין אחד שזה במינוס אחד כאן, וזה קשור לאסימטריה הזאת. ויש לה משמעות מאוד יפה, זה בדיוק האנרגיה המינימלית של הבקרה שנדרשת כדי להביא אותי ליעד. אוקיי, אז כשכן אמרת שהרבה דברים שאני רוצה עכשיו לנסות לסדר אותם, זה משפט מעניין. אז יש כאן פשוט יותר מדי דברים כרגע. אז בואו ננסה מה אני יכול למחוק. זה נראה. אז אני לא ממש הוכחתי את זה, כמו שאמרתי, אתם, אני נתתי לכם רמזים איך מוכיחים את זה, אבל זה בסדר, מספיק לנו. אני רוצה אני אוכיח את המשפט הזה, את השקילות של זה, באופן קונסטרוקטיבי במערכות. אני אבנה את חוק הבקרה. אני אראה לכם שאם הוורונסקיאן הזה אכן לא סינגולרי, אז הנה U של T שיעביר אותי מ-X0 ל-X1. אוקיי? אז מהו חוק הבקרה? אז אני עושה הוכחה חלקית. זאת אומרת, אני לא מוכיח את כל הסעיפים, אני מוכיח בעצם כרגע ששלוש, מה שקראתי כאן תנאי שלוש, גורר שקול לקונטרולביליות. זאת אומרת, שלוש, אם ורק אם קונטרולביליטי, אם ורק אם
AB ניתנת לבקרה, ניתנת לשליטה. ואני אעשה את זה על ידי בניית הבקרה. אז נתבונן ב-U של T הבא. ב-U של T, מסוג דברים שאני חושב שאני זוכר בעל פה ולא תמיד זה נכון. תרשו לי להעתיק את זה. אז אם נכתוב את זה, נתבונן בדבר המוזר הזה, B טרנספוז מינוס B טרנספוז E בחזקת A טרנספוז T1 מינוס T, WC במינוס 1 של T, 1. פה אני כותב סוגריים, E בחזקת A, T1, X0 פחות X1. האמת שזה הרבה יותר קל מה ש... נתבונן בזה. אוקיי, אז אני הגדרתי כאן חוק בקרה. בסדר? שימו לב מה זה. זה אני כרגע אפילו מרשה ל-T0 ו-T1 להיות כלשהי. אני, ו-X0, אם X0 הוא 0, אז אני לא צריך את הדבר הזה. אבל... כרגע שהייתי ל-X0 ו-X1 להיות כלשהם. אני טוען שה-U הזה, שימו לי, איך בניתי אותו? בשביל לבנות אותו אני צריך לדעת את, את חוק הבקרה הזה, את ה-W, ואני צריך את ה-W הזה להפוך. כן, המינוס 1 הזה אומר שאני הנחתי שהוא לא סינגולרי. נכון? הטענה שלי שאם אני מציב את זה לתוך האינטגרל של משוואת התנועה שלי, לזה, אני אקבל בסוף את X1. אבל זה כמעט... straightforward, זה לא טריוויאלי, אבל זה הצבא. כלומר, אני הולך ו... אז בואו נסתכל. אז נציב בפתרון. ומה זה הפתרון? כלומר, אני יודע ש-X, אז X של T1, מה יהיה X של T1? יהיה, לפי ההגדרה שלי, כן? יהיה האינטגרל מ-0 ל-T1. שימו לב. אני... פה אני הגדרתי את זה כאילו ש-X0 הוא 0. אז בואו נניח לצורך העניין כרגע, אתה אומר, אני תכף אשתמש בזה, כי אם X0 הוא 0, אני צריך לעשות את הזזה של תנאי ההתחלה שלי, אבל כרגע, אז זה לא T0, אני צריך לתת פה T0. אבל אני, באופן כללי זה T0 או T1. אמרנו ש-X של T0 הוא 0, אז זה יקל עליי אחרת, זה ממש לא משנה כלום, זה רק קצת משפט אותה תשאול, אז נציב את זה כרגע כאן, אז יהיה מינוס... אני מציב, זה E בחזקת A, T1 מינוס טאו, B, עכשיו אני מציב, שמתו מינוס, B טרנספוז, E בחזקת A טרנספוז, T1 מינוס טאו, שימו, אני מכניס את U לתוך האינטגרנד, אז אני, T הופך לטאו, כן, אני, הוא עכשיו חוק הבקרה שלי, וכאן אני כותב, את הקצה העליון הזה, E בחזקת A, T1, X0, פחות X1. וכל זה D-Tau, נכון? אבל מה כתוב פה? הצבתי, כן, כל מה שעשיתי זה הצבתי את ה-U הזה פה, כן? ואני מקבל שאלה קבועים, הם לא תלויים ב-Tau, נכון? אני יכול להוציא אותם החוצה. האינטגרל הזה הוא בדיוק מה? ההגדרה של לברונסקיאן שלי. אז אני מקבל שזה שווה לברונסקיאן. נכון, זה מאוד חשוב. בלי זה לא יעבוד. כן, יש לי פה את ה... טוב שמישהו שם לב. W tau במינוס 1. T1. להפכי ב-T1, בגבול העליון. בסדר?
כן, בלי זה כמובן, אני לא אתבטל לי מה שאני רוצה שיתבטל. אז איפה? נצמצם את זה קצת שיהיה מקום. T1 מינוס טאו, WC של טאו, T1, סליחה. בסדר? כאן לסוגריים. אוקיי? אז עכשיו אני מוציא את כל הדברים האלה שלא תלויים בטאו ועושה את האינטגרל על טאו. ומה שקיבלתי זה מינוס WC ב-T1 כפול WC במינוס 1 זה T1 כפול הגודל הזה E בחזקת A T1 X0 פחות X1. עכשיו בתנאים שאני דיברתי עליהם זה נופל X0 הנחתי שהוא 0. זה לא, אם לא אז ומה קיבלתי? I כפול מינוס X1 שזה בדיוק X1. אוקיי, אז לפחות במקרה המיוחד הזה ש-X0 שווה ל-0 ו-T0 שווה ל-0, זה יוצא מאוד פשוט. אוקיי, שימו לב, בעצם הוכחתי את זה על ידי בנייה של חוק בקרה. הראיתי לכם, אם אני מציב את הדבר הזה, מתי אני יכול לבנות אותו כשהמסקנה שלי לא מתאפס? הצלחתי להביא את המערכת ממצב אחד למצב שני. מה שאני אראה לכם, אבל כנראה שכבר לא היום, זה שחוק הבקרה הזה הוא גם בדיוק המינימום אנרגי. ומה שייתן למשמעות למשוואת הליאפנוב הזאת, וייתן לנו פונקציות ליאפנוב, שהיא בעצם האנרגיה המינימלית שנדרשת כדי להביא אותי מ-X0 ל-X1. האנרגיה במובן שתכף אני אגדיר. כן, אז נראה בפעם הבאה, נראה בהמשך, שה-U הזה, אם אני מגדיר את האנרגיה של הבקרה U, כאינטגרל מ-T0 ל-T1 של הנורמה U tau, בריבוע. כן, זה האנרגיה האוקלידית הסטנדרטית, כאילו האנרגיה הקינטית, האמפליטודה בריבוע של הבקרה. אז אני אראה לכם שאם נגדיר את זה ככה, אז ה-U הזה, כן, אפשר לסמן אותו, ה-U כוכבית הזה, אז U כוכבית הוא מה שנקרא U minimum energy. ומבית כל ה-U'ים האפשריים, הוא זה שמביא את האנרגיה למינימום. זה כבר יהיה סוג של חשבון וריאציות, כלומר אני בעצם מנסה למצוא משהו שממזער איזשהו אינטגרל לתנאי המסילה, וזה באמת יביא אותנו לתחום של בקרה אופטימלית מיד בהמשך, אבל הוא לא סתם יהיו, היו הזה שמחרתי כאן, הוא היו עם האנרגיה הקטנה ביותר. זה דורש ממני, שלהוכיח את זה אני צריך להראות לכם משהו על מינימיזציה של תבניות ריבועיות ופסאודו אינברסס וכל הדברים האלה, שאני מניח שראיתם בכל מקומות אחרים גם כן. אבל ברגע ש... עדיין לא יכול לעשות כרגע, כי אתה חסר לי זמן. אבל מה שאני רוצה להראות לכם כרגע, ובזה נגמור את השיעור, כן. יש... כן. נכון. נכון מאוד. הבעיה היחידה שזה לא דבר הפיך. יש הרבה פתרונות. אם היה U יחיד, אז אתה צודק לגמרי. אבל יש המון U'ים שיכולים להעביר אותי. אז אני צריך לפתור איזו מערכת שאיל פוז. אז אני פותר אותה במשמעות של מינימום נורמה. זה לא לפני המינימום נורמה. כן. זה פשוט בעצם המערכת. נכון. ליודעי חן, או למי שמזהה פה את הפסאודו אינברס שכתוב פה בפנים, זה בדיוק הפתרון הפסאודו אינברס של בעיית הפתרון. הפתרון של המערכת, אבל יש הרבה פתרונות, כי זו מערכת שהיא under constraint, ולכן אתה בוחר אחת מסוימת שהיא עם הפתרון, עם האנרגיה הנמוכה ביותר. זה לגמרי נכון מה שאתה אומר. כי זה פשוט נראה פה נורא מסובך. זה נורא מסובך, אבל זה כל מה שזה. זה לא נורא מסובך. נא לא להיבהל מאינטגרלים. אינטגרלים זה אומנם דברים מפחידים, אבל אנחנו ממש עושים את האינטגרלים, כמו שאתם רואים, אנחנו רק כותבים אותם. אוקיי. הדבר היחידי שאני רוצה כרגע להראות בדקה שנשארה לי, שאני תמיד יכול לעשות את זה בזמן קצר כרצוני, באופן מפורש. אז נשים לב, שמי שבא אחרי זה אמיר, אני מרשים לעצמי להיות. נגנוב לכם דקה מהפסקה. נשים לב שתמיד קיים U, שאני אקרא לפעמים אימפולסיבי, אימפולסיבי זה כשמו כן הוא, דהיינו הוא פועל באופן מאוד מאוד.